זה די מדהים אותי כמה העולם התקדם והשתנה בתקופת החיים שלי. לא רק מבחינה טכנולוגית, אלא גם מבחינה חברתית. לדוגמה, אני הייתי ילד, אני גדלתי בעצם בתחילת שנות ה-90. ובזמנו, אם לדוגמה היית הולך לבחורה ברחוב והיית מציע לה לצאת איתך, אז היא הייתה אומרת לך, אני לא רוצה לצאת איתך, אתה ילד. אתה בכיתה ב' או משהו. זה מוזר שאפילו הצעת את זה. איך אתה יודע מה זה לצאת? אבל היום אם אני ניגש לבחורה ברחוב, אז בכלל לא מדברת על כל הקטע הזה עם הילד. פשוט מסרבת. דוד שלי נפטר, ובצבא שלו הוא כתב שהוא לא רוצה שיקברו אותו. הוא אמר שהוא רוצה שיתרמו את גופו למדע. אבל הוא לא אמר לאיזה מדע, אז ניחשנו ותרמנו אותו למתמטיקה. זה המדע הכי מדויק. אכלתי במסעדה הזאת דוקטור שקשוקה, והיה ממש טעים. הבן אדם הזה הוא לא דוקטור, הוא בבירור טבח. כדאי לו לשים את זה על השלט שלו, זה יעזור לעסקים. אני חושב הרבה בזמן האחרון על השפם של היטלר. זאת אומרת, היום הסגנון הזה של שפם, השפם הצר הזה מתחת לאף, מוכר כשפם היטלר. די אוניברסלית, אבל בזמן שהיטלר החליט לגדל את השפם הזה, הוא היה מזוהה עם צ'רלי צ'פלין, שהיה קומיקאי. וזה נורא מוזר בעיניי. למה שמישהו שהוא רודן ומנסה לכבוש את אירופה ולהשמיד את היהודים, יבחר לגדל שפם של קומיקאי מפורסם? כאילו אם אתה הולך על שיער פנים, לא יודע, נגיד הזקן של גנגיס חאן היה הגיוני בעיניי. אבל למה השפם של צ'פלין? ומה שעוד יותר לא הגיוני בעיניי זה שהעיתונים לא דיברו על זה באותו זמן. זאת אומרת, איך כל כותרת בעיתון לא הייתה היטלר פולש לצ'כוסלובקיה? מה הקטע עם השפם? שואל העולם. האם ייתכן שהיטלר היה למעשה הבדחן של המשרד? כל הזמן עושה קטעים משוגעים כאלה בשביל להעלות את המורל ולעודד את שאר הנאצים? תדמיינו לעצמכם שבזמננו אסד היה מגיע יום אחד לעבודה עם פאה ומשקפיים של אוסטין פאוורס. אנשים היו מגיבים על זה. תקשיב, זה לא לעניין. אתה רוצח המונים, תתנהג כמו אחד. בעבודה שלי החליטו שעושים יום כיף, ומה שהחליטו שעושים ביום כיף הזה זה מין שיעור גלישה כזה בחוף הים. וכולם נורא התלהבו, כאילו זה ללכת לים במקום לעבוד, ולומדים לגלוש, וגל פרידמן מעביר את השיעור, הוא אלוף אולימפי. ורק אני די התבאסתי מכל עניין שיעור הגלישה, כי אני לא נורא אוהב את הים, אני לא אוהב את הים בכלל למעשה, ולא מעניין אותי לגלוש, אני לא רוצה לראות את האנשים שעובדים איתי בלי חולצה. יופי, גל פרידמן הוא אלוף אולימפי, אני לא הולך לאולימפיאדה, זה לא רלוונטי אליי. וזה היה הרגע שבו הבנתי שהילד הפנימי שלי הוא בן 45. הילד הפנימי שלי יותר מבוגר ממני. אני הילד הפנימי שלו. כשהייתי קטן קיבלתי ספר כזה של איפה אפי. לקח לי 3 דקות למצוא את אפי, ואז 4 חודשים להתגבר על תחושת הריקנות. יש לי סיוט שחוזר על עצמו שוב ושוב ושוב במשך חודשים כבר, וסיפרתי את זה לפסיכולוגית שלי. והיא אמרה לי שסיוט שחוזר על עצמו זאת בעצם הדרך של התת מודע להודיע לך שיש איזושהי בעיה, יש לך איזושהי בעיה, ואתה צריך להבין מה היא ולפתור אותה בשביל שתוכל להמשיך לקיים חיים נורמליים. בגלל זה המוח שלך שולח לך את החלום הזה שוב ושוב ושוב. אבל אני לא מבין למה המוח שלי לא יכול פשוט להגיד לי מה הבעיה. הוא בבירור יודע, הוא המוח שלי. למה הוא משחק איתי את המשחקים האלה? מה זאת האכזריות האלה? היי מתן, אני יודע שאתה סובל נורא, אני יודע גם למה, אבל אני לא אגיד לך. אני אקח משהו שמייצג את זה. ואני אזרוק את זה לתוך חלום, עם עוד 25 אלמנטים אקראיים אחרים שמצאתי בפנים. ותבין כבר בעצמך. תודה, מוח. אם לתת מודע שלי יש משהו שהוא רוצה להגיד, אני לא מבין למה הוא לא יכול להגיד לי את זה בפנים. לא נראה לי שהייתי יכול להיות פדופיל, כי אופי מאוד חשוב לי בבני זוג. אפילו
אפילו אם זאת רק מערכת יחסים מינית, האופי מאוד חשוב לי, ולילדים בכנות יש חרא של אופי. הם די אנוכיים, טיפשים, חושבים רק על עצמם, אי אפשר לנהל איתם שיחה מעניינת. כל פעם שאני רואה בעיתון כתבה על פדופיל שאנס איזה ילד, כל מה שאני יכול לחשוב זה וואו, מגיע לך יותר טוב. זה שאתה פדופיל לא אומר שאתה צריך להתפשר, ילדים.